יפה בין נשים, אנה פנה דודך ונבקשנו עמך. דודי יורד לגנו לרוות הבושם, לראות בגנים וללקוט שושנים. אני ודודי לי הרואה בשושנים. יפה את רעייתי כרטיסה, נאווה כירושלים, איומה כמגדלות. הצבי עינייך מנגדי שהם הרהיבוני שרה, כעדר העזים שגלשו מן הגלעד. שנייך כעדר הרחלים שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושכולה אין בהם כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך. 60 הם המלאכות ו80 פילגשים ועלמות, אין מספר אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמא ברא, היא לידתה. ראו הבנות ואשרו המלאכות תפילשים והללויה. מי זאת הנשקפה כמו שחר יפה כלבנה, ברק החמה איומה כנגדלות. אל גינת אגוז ירדתי לראות באיבי הנחל, לראות הפרה הגפן הן ליצור הרימונים. לא ידעתי נפשי שמחת לי מרכבות אני